שזמן לא עוזר. הוא עבד לי כבר פעם בתוך איזה חנות צעצועים או משהו כזה, כמו שעולים לו פעם על כבש מטוס, כמו שעוצרים חונים בחריקה, כמו שעומדים לדעת מה עומד לקרות, כמו לפני המכה. בן אדם בנוסה, זו סיבה למסע, חליפה בסגנון הישן. מזירת הקרבות שעתיים טיסה אל זירה אבות אבותה. מל תעופה מלא יהודים מתאמצים אל האות אוניברסל. תן לי סיבה לחיות, הוא אומר, הוא מביט בתאריך 87 בסתר. תכף מתברר שכולם טסים הלילה עד רומניה. ככה הוא אומר, הוא מיד מוסיף, הכל בא מלמעלה. אז למה תוקף אותי פתאום אותו הפחד? נמל תעופה ליד הדלפק, הוא חש איך ליבו מתופף, קוצר רוח נתקף, סיגריה ביקש, למרות שהפסיק לעשן. זכרתי תחנת רכבת, ערב חם, אני ילד ליד חיפה, יושב על ספסל, הוא קונה לי כוס לימונה, סתיו 61. תכף מתברר לאן כולם נוסעים, איפה בכלל חיפה. הכל התחיל לזוז, אפילו הרציף דעתי נטרפה. אז למה תוקף אותי פתאום אותו הפחד? או אבא, או אבא, זאת פעם קול וחשמל באוויר, הכל לא נבין למחר כך. ראיתי אותו בימיו הטובים, עבר זמן על שנינו אורה. לרומניה גבורים, אפילו סבור, והמים עולים צלולים לרבות. עוד אני זקוק לליטוף שאיחר לבוא, סתם אחד הוא יבוא. לא, הוא לא מעז להביט בי, הוא יביט איתך לא. כך תמיד הים מתבודד כמו איר, לא, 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 באשמתו. אז למה תוקף אותי פתאום אותו הפחד? או אבא, אז למה תוקף אותי פתאום אותו הפחד? או אבא, כמה זמן נשאר לנו יחד? אולי הוא שומע, אני יודע. Bueno.